המראה שאישה רואה בזמן ההיריון יכול להשפיע על צורת הילד. והגמרא מספרת שרבי יוחנן היה הולך ויושב בשערי טבילה. למה? אמר כדי שיראו אותו וילדו בנים יפים כמותו. מזה נלמד כמה חשוב שהמחשבה, שהטהרה, שהקדושה, שהקשר בין בני הזוג, הנאמנות, שהכל יהיה באמת בישרות, בטהרה. אם האישה לפני כן רואה איזה סרט אימה, איזה ילד ייוולד לה?